אז מה קורה חברים? כאן יש לנו בייבלד מיוחד שהיה ניתן לזכות בו אך ורק באפליקציה של איקס בטלפון. הבלייד פה הוא קובלט דרייק קלירוויר, שבואו נפתח ונראה מה עשתה קומבו שלו. זה הכל נשים בצד. אז הנה הבלייד הישר עם האפליקציה. כן, קובלט דרייק השקוף הזה פשוט מהמם. תגידו מה אתם חושבים, מה עדיף יותר, זה או גרסה המקורית שלו בצבע של הכחול? $4.60 לבן, וגם פלט לבן. אז זה הקומבו, זה הסטוק קומבו שלו. מקווה שאהבתם.